תודה שנשארתם איתנו, ואנחנו ישר אומרים שלום לבועז הראל, חניך במכינה הקדם צבאית חנתון, ולמיכל שוחט, סגנית מנהל מכינת חנתון. שלום בועז ומיכל. שלום וברכה. ואנחנו איתכם בגלל פרויקט שאתם הכנתם, פרויקט מאוד נחמד, תשובה לסרטוני הסתה בטיק טוק, ספרו לנו מה עשיתם. נכון, בעצם ראינו הרבה סרטונים בטיק טוק, פרו-פלסטינים, אני לא יכול אפילו לקרוא להם מחאתיים, זה שפה דגל ישראל, זה קו, קו אדום מבחינתנו, בגלל שדגל ישראל מבחינתנו כמו מסמל שוויון, אחווה ורעות וחופש, ורצינו לעשות בעצם תגובת נגד. שיראו שיש לצד ישראל צד טוב, צד יפה. מיכל, מאיפה מגיע הרעיון? האמת שזה רעיון של החניכים. החניכים הם אלה שנמצאים במדיות השונות והפעילו את הפרויקט הזה, אז זה באמת שלהם. בועז, תגידי, אני אגיד את זה ככה, אתם הדור הצעיר, זה גם משליך על עצמי מה שאמרתי, אבל אתם הדור הצעיר נמצאים בטיק טוק. הסרטונים האלה שעלו על שריפת גלים ואלימות, כשזה עולה לטיק טוק, זה חשוף בפני כל העולם? כל מי שבטיק טוק יכול לראות, זה, רק אם הוא עוקב אחרי אותו אדם הוא רואה את זה, איך זה עובד? בעצם בטיק טוק יש משהו שנקרא for you, זה כמו פיד, ו... הוא רנדומלי. הוא רנדומלי, אבל בעצם האלגוריתם עובד על ידי כך שהוא מראה לך דברים שראית ואהבת. זאת אומרת שאם יש לך עבר של נגיד פרו-פלסטיניות, זה מאוד מחזק לך את העמדה. זה מסית באיזשהו מקום. כלומר, האלגוריתם של טיק טוק בעצם מראה לך את מה שאתה מזדהה איתו, מה שאתה אוהב לראות. גם. יכול גם להראות לך דברים שלא, אבל... באופן כללי ככה אלגוריתם, לא רק בזה, בכל עולם הרשתות חברתיות. איזה תגובות קיבלתם לסרטונים שלכם? האמת שקיבלנו תגובות אוהדות. אנשים אמרו לנו כל הכבוד, תמכו ברעיון, כי גם לא הבנו מחאה מאוד לגיטימית. רק רצינו לראות פשוט את מדינת ישראל ואת הדגל באור חיובי. זה הערכים של המכינה שלנו, ציונות, יהדות, הומניזם, פלורליזם, אנחנו לא שונאים אף אחד. כן, מיכל, סליחה. אני אולי קצת ארחיב על התוכנית בכללי, אני אגיד המכינה היא מכינה קדם צבאית, יש לנו 53 חניכים השנה, אבל הם באמת הקבוצה מאוד מאוד מגוונת, מגיעים מכל הארץ, מרקעים מאוד מאוד שונים, מחינוך שונה, כל אחד מהבית שלו, חבר'ה על הקשת הדתית, גם חילונים, גם דתיים, גם מהזרמים השוויוניים פלורליסטיים, וגם עמדות פוליטיות כאלה ואחרות, וחלק ממה שאנחנו עושים פה במכינה לאורך כל השנה, זה מפגש עם השונה ומשהו אחר מאיתנו, ולבוא ממקום שהוא מכבד וקשוב ומכיל, ומאפשר שיח של לפגוש את האחר בצורה הכי אמיתית, ולחיות ביחד בצורה מכבדת ומקבלת. זה הערכים שבאופן כללי ככה מלווים את התוכנית, אני חושבת שהחניכים מאוד ספגו מזה. סביב המענה למה שהיה ברשת. כן, השרפה מבחינתנו פשוט זה פגיעה בערכים האלו. זה תודה שלנו. יפה, וגם רואים את הערכים האלה בסרטונים שלכם, מיכל ובועז, תודה רבה לכם, בהצלחה. תודה רבה. תודה.